אהלן חברים, אנחנו היום בפרק נוסף של פירות בכיף. היום אנחנו נלמד איך לעשות כל מיני סנדוויצ'ים מגניבים מתמרים, מבטשים מונבטים ומכל מיני עלים ירוקים. יש לנו שווית, יש לנו קייל. אז אנחנו נעביר את הבמה עכשיו ליאיר, מפשוט בריא, והוא יסביר לנו על הסנדוויצ'ים המגניבים שלו. שלום לכולם, אנחנו שוב במסגרת פירות בכיף במכללת אלימה, הצילום השבועי שלנו, והיום אנחנו נכין סנדוויצ'ים מעלים ירוקים וכל מיני שיובים של פירות. מה שיש לנו היום זה בעצם עלים שכתפנו עם האדמה, מחוות שפע שורשים באולש, ליד כפר יונה. אז אתמול כתפנו כל מיני עלים, יש פה קייל סגול וקייל אפור וכחול וחסות ועלים של שווית וסלרי ומיני עלים נחמדים למיניהם, והשרנו אותם במהלך הלילה במים, פשוט במים, ככה שלא יהיו עליהם קנימות או חריקים. ותמרים אורגניים מקיבוץ סמר שבדרום ליד אלת, ומש שהנבטנו אותו, ואנחנו נעשה סנדוויצ'ים פשוטים. אין צורך לאכול לחם, ואנחנו יכולים לקחת בשתי קופסאות את הדבר הזה, לקחת עלה ולפתוח תמר נחמד. אנחנו נפתח את התמר, מה שאתם רואים, אנחנו פותחים אותו ואנחנו מסתכלים גם באור, אפשר להראות את זה באור, אנחנו רואים שאין עליו, אין בו חרקים. איזה תמר זה? זה תמר מסוג ברהי, תמרים מאוד רכים ומאוד טעימים, יחסית גם מאוד זולים. אפשר לקנות כאלה, אם קונים במרוכז, בין 13 ל-15 שקלים לקילו, שבסופרים זה עולה משהו כמו 40 שקל לקילו, אז תעשו את החשבון. הם מאוד טעימים, אפשר להכין מהם ממתקים וכל מיני תבשילים טעימים, אפשר להכין מזה סילן, אפשר לעשות מזה מחית ולעשות מזה ממרחים. כל מה שאנחנו עושים בשביל הסנדוויץ' שלנו, אנחנו לוקחים עלה, מדביקים בו את התמר שלנו, אפשר להוסיף גם עוד עלה, ככה שייתן לנו עוד קצת טעמים, לסגור אותו. אנחנו יכולים להוסיף מש מלמעלה, אם אנחנו רוצים לגוון קצת. נסגור את הדבר הזה, נגלגל, ויצרנו משהו מאוד יפה, צבעוני וטעים, אני מקווה. מדהים, פשוט מדהים. עלים ירוקים מלאים ברזל וחומרים אנטי אוקסידנטים, התמרים, הרבה מאוד סיבים תזונתיים, והשווית, הקטניות המונבטות, גם כל הטוב שבטבע אצלנו בסלון. אז שיהיה בתיאבון. כמובן אפשר לשלב כל מיני סוגי עלים ופירות אחרים. אם זה בעונה, אפשר להשתמש במנגו, פירות מתוקים אחרים ועלים, שיובים מאוד טעימים ומאוד פשוטים. אנחנו נשים פה גם את הקישור לחוות שפע שורשים, וגם את של פשוט בריא, אם אתם רוצים למצוא עוד מתכונים. בתיאבון.